ביום יום, והאדמו"ר ממש, הזרוע הרביעי של חב"ד, אמר פעם לחסיד, רבי אליעזר, רבי אלי אבלר, היהודי הזה, רבי אליעזר, אלי אבלר, היה איש פשוט מצד הכישרונות שלו וידיעות שלו, וכשנכנס אליו ליחידות, אותו רבי אליעלי, אז אמר לו האדמו"ר המהר"ש, אלי, אני מקנא בך. למה? אתה סוחר בשוק, או נוסע לשוק, רואה אנשים רבים, וכאשר באמצע העסק משוחחים עם מישהו, פתגם יהודי, פתגם מעין יעקב, מעוררים את הלימוד תורת הנגלה והחסידות, אז הדברים האלה הם נעשה שמחה למעלה בשמיים. ואת התיווך הזה, השמחה הזו שגרמת בשמיים משלם הקדוש ברוך הוא, בבנה חיה ומזרמן. כמה שגדול השוק, גדולה הפרנסה. זאת אומרת, כמה שיותר מדברים דברי תורה, כמה שמגישים גם כאן לא רק לרשתיות, וגם דברי תורה, אז הקדוש ברוך הוא נותן, נעשה בשפע יותר. בהלכה, אנחנו בהלכות שבת, אז יש, בכלשהו שבת, יש גם ההלכה שנקראת בין הלמדת מלכות, הלכות בורר. ישנם שני דברים שהם ביחד, ואתה רוצה לברור את הפסולת מהאוכל. ואתה רוצה למיין בין סוג אוכל מסוים לסוג אוכל שני. אז אסור את זה לעשות בשבת. איך עושים את זה? איך עושים את זה? בכל אופן, בן אדם רוצה לאכול, נגיד, אחת הסיבות למה שאוכלים גפין תפיש בשבת, זו הסיבה, כי עד שבדגים יש עצמות, ואסור להוציא את העצמות ולאכול את הדג, אז לוקחים מלכתחילה את הדג לפני שבת, וטוחנים אותו, ואוכלים אותו, שלא יצטרכו לעניין של בורר. אלה שאוכלים דגים בצורות אחרות צריכים להיזהר בנושא הזה, אם יש שם עצמות בדגים. אבל יש לפעמים אוכלים עופות, אז אוכלים יש מלא עצמות. צריך להשאיר קצת מהאוכל על העצם כדי שנגיד שאנחנו לא בראנו רק את האוכל והזה, יש דרכים שונות איך להיות שהבורר לא יהיה בורר. בתפילה, אנחנו בתפילת האשרי, אחרי שהסברנו קצת אתמול את ההדר כבוד עודך ודברי נפלאותיך השיחה, אז דוד המלך ממשיך ואומר, ועזוז נורותיך יאמרו, ומילונתך אספרנה. ועזוז, מה זה מילה ועזוז? מלשון עוז. את העוז של הנוראות, של האנשים שהקדוש ברוך הוא נותן לאנשים שהם לא מתנהגים בדרך הנכונה. יאמר, הם יגידו שזה עוז. אבל אני, גדולתך הספונה, אני לא מסתכל על זה כעונש. אני רואה בזה את הגדולה של הקדוש ברוך הוא, איך שהוא נותן את ה... גם ב... כי בכל דבר יש להקל בצרה החיובית והשלילית. כמו למשל במכות במצרים. אז מכת דם הייתה מכה למצרים, אבל היהודים מזה הם עשו כסף. כשמכרו להם את
את המים, אז אני המים. זאת אומרת, מכל דבר שהקדוש ברוך הוא עושה ברא, יש בזה גם טוב. אני מסתכל על הצורה החיובית של הדברים. זה מה שדוד המלך אומר, ג'ול אותך לספר אלא שאני מסתכל על החיובי של כל אותם דברים, במקום מסתכל על השלילה של הדבר. והיה יום יום שלנו, אותו דבר. אפשר לסתכל על החיובי והשלילי, ודוד המלך מדריך אותנו ללכת על להסתכל על החיובי של הדברים. טוב, שיהיה לנו שבת שלום, בשורות טובות. שלום.